Ναι, טוב, אני צריך אני רוצה להגיד כמה תודות. יש את הופעה הראשונה, ולהעלות הופעה כזאת זה קשה נורא, זה לוקח הרבה אנשים מאוד מוכשרים שנותנים הרבה מאוד מהזמן שלהם ומהיצירתיות שלהם, מהמחשבה שלהם, וזה לא עניין של מה בכך. צריך למדוע להם, לכולם. פעם אחרי פעם זה נהיה יותר ויותר כיף. אז תודה, באמת. אתם לא תוכלו שלא להגיש משהו. אפילו קטן, אבל משהו. Thank you.
Thank you.